קטע שלא מוצאים אותי מהדמות לי גרינר, כל פעם שאני הולכת לאיזה אודישן של פרסומת, אז נותנים לי את אומייגאד, ואתה I'm so excited, ונמאס לי מזה. וזה המחיר שאת משלמת. וכן, כאילו כל הזמן נותנים לי, בוא נגיד, מישהי לפניי עשתה, היא קראה סקריפט לפרסומת הזאת רגילה, ופתאום אני נכנסת ומביאים לי משהו שכתבו רק לי. הבנתי. You know, והייתי רוצה להיות... שחקנית דמות אחרת, כמו כל שחקן, תן לי. Exactly. כן, אני יכולה לעשות מלא דברים. ואת מרגישה איפשהו שעוצרים אותך? עוצרים אותי לגמרי, כי לא מוציאים אותי מהדמות הזאת, לי גרינר, לא מוציאים אותי מהכוכבת ריאליטי, מהפליט ריאליטי, you know, they don't take me out of it. את יכולה לעשות לי עכשיו... אוי, די, נו, נו, תעשי לי תפקיד, מה? די, אתה שחקן אמיתי שעכשיו... It's a live audition, honey. לא, די. תני לי מישהי עכשיו עצובה, מישהי שלא... הכי פשוט. so מישהי שמבואסת retarded, מהחיים, שלא טוב לה, היא מבואסת. הנה, אתה לא רואה.